שיעור פרשת וירא תשפ"א. השיעור היום אנחנו נתרכז על שני עניינים, אבל בעיקר בהתחלה אנחנו נתרכז על המראה הגדול שזכה אברהם אבינו אחרי שעשה ברית מילה שבסוף פרשת לך לך. עכשיו מתחילה הפרשה שלנו עם גילוי שכינה שזכה אברהם אבינו. ואנחנו רוצים להבין למה זכה אברהם אבינו לכזה גילויים, לכאילו גילויים, אחרי הניסיון הזה של ברית מילה, למרות שהיה לאברהם אבינו הרבה ניסיונות, 10 ניסיונות. מה המראה הגדול? כתוב בפסוק, וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. וישא עיניו וירא, והנה 3 אנשים ניצבים עליו. וירא וירוס לקראתה מפתח אוהל וישתחו ארצה. אז הוא זוכר גם שהשכינה הקדושה מבקרת אותו ביקור חולים, וגם 3 מלאכים שבאים לראות את אברהם אבינו, שבאים לבקר אותו. אז זה משהו מאוד מעניין, ולא ראינו אפילו בניסיון הכי גדול שהיה לו לאברהם אבינו, ניסיון העקדה שבסוף פרשת וירא, לא ראינו שזכה לכאילו גילויים אחרי שעבר, שזכה בניסיון הזה. אז זה דבר אחד שרצינו להסביר, שננסה להבין. ועוד, למה עכשיו שנשלחו המלאכים, שיש במלאכים שבאו לבקר אברהם אבינו, אחד מהם בא להפוך את סדום. מה, למה דווקא עכשיו הוא בא להפוך את סדום? כאילו מה, הוא צריך צוותא, הוא צריך חברים שיבואו איתו, הוא צריך להתחבר איתם, להיות ביחד איתם? מה הוא עכשיו בא, דווקא עכשיו, אחרי שעשה ברית מילה, הוא זה שבא עכשיו להפוך את סדום? מה זה קשור לזה? גם עוד משהו שאנחנו רוצים להסביר היום, שכתוב כמו שקראנו בפסוק, שוירא אליו הוויה באלוני ממרא. מה זה באלוני ממרא? זה בשדה של ממרא, באחוזה ששייך לממרא, שהיו לו כמה חברים לאברהם אבינו, 3 חברים, וממרא הוא שנתן, אומר רש"י, הוא שנתן לו עצה על המילה, לפיכך נגלה עליו בחלקו. בסדר, אז אנחנו מבינים למה נגלה עליו בחלקו, אבל למה זה נזכר כאן, ומה השבח הזה שהוא השיאו עצה לעשות ברית מילה? מה השבח הגדול והנורא שזכה אליו ממרא, שהשיאו עצה לעשות ברית מילה, שבגלל זה נגלה אליו השכינה באלוני ממרא, וכזה שבח? מה קרה כאן? על מה השבח הזה? ועוד אנחנו רוצים להסביר מה הסוד של ניסיון העקדה, עקדת יצחק. אנחנו יודעים, ויקח את המאכלת, אומרים לנו חז"ל, מאכלת שהיא מאכילה לעם ישראל לדורי דורות, לנצח נצחים, עם ישראל אוכלים מהזכויות של עקדת יצחק. מה היה כאן? מה הזכות הגדולה שיש כאן? ומה הניסיון שהיה כאן? אז כדי להסביר את כל זה, אנחנו בעזרת השם נסביר את זה בהמשך השיעור, ונתחיל קודם כל, נקרא קטע מזוהר הקדוש בפרשת וירא. זה מובן בחוק לישראל, פרשת וירא יום שלישי, השנה אנחנו לומדים יום שלישי תמיד, וזה נמצא בזוהר בדף קוף וו עמוד ב' ונמשך לקוף זין עמוד א'. אומר הזוהר הקדוש, רבי חזקיה פתח כדי לפרש את הפסוק באיוב, שכתוב, כי הוא לקצות הארץ יביט, תחת כל השמיים יראה. אומר רבי חזקיה, קודם כל הוא אומר ככה, כמה אידלון לבני נשא להסתכלה בעובדוי דקוד שבריחו,
כמה יש להם לבני האדם להסתכל ולהתבונן במעשיו של הקדוש ברוך הוא, ולהשתדלה באורייתא יממה ולילה, ולעסוק בתורה הקדושה יומם ולילה, וכל מה נשתדל באורייתא, כל מי שעוסק בתורה, קודש הבריך הוא השתבח בלילה. הקדוש ברוך הוא משתבח בו, הקדוש ברוך הוא בעצמו, בורא עולם, משתבח בך כשאתה עוסק בתורה. בין המלאכים ונשמות הצדיקים, הקדוש ברוך הוא משתבח בך. והשתבח בי לטאטה, וגם הקדוש ברוך הוא משתבח בך למטה, שהוא מודיע שבחך בעולם, בין הבריות. בגין דאורייתא אילנא דחיה איהי. התורה הקדושה זה עץ החיים, לכל עינון דעסקין בה, לכל אילו העוסקים בה, זאת אומרת, היא עץ חיים לכל מי שאוחז בה. עץ חיים היא למחזיקים בה. איך מחזיקים בה? על ידי שעוסקים בה. למאה אדון חיים בעלמא דנו, למאה אדון חיים בעלמא דעתה, לתת להם חיים בעולם הזה ובעולם הבא. תחזי. עכשיו הוא חוזר לפסוק שהתחיל, הפסוק שבאיוב. כי הוא לקצות הארץ יביט. מה הפירוש? הקדוש ברוך הוא מביט ומשגיח על קצות הארץ, למאה אבלון מזונה, לתת להם מזון, ולספקה אלון מכל מה דהצטריכו, ולהספיק להם כל מה שהם צריכים. בגין דהי הוא השגח בתדיר, לפי שהוא משגיח על הארץ העליונה, המלכות תמיד, דכתיב תמיד עיני הוויה אלוהיך בה מראשית השנה ועד אחרית שנה. אז מראשית השנה זה ראשית חוכמה, שזה החוכמה, ואחרית שנה זה המלכות. אז הקדוש ברוך הוא, והעיניים זה תמיד השם החוכמה, כמו שכתוב, עיני העדה. מה זה עיני העדה? כמו שאומר רבנו אריזל, חכמי העדה, נקראים עיני העדה. ולכן מפה האריזל מביא, זה אחד הראיות שאנחנו יודעים שהעיניים השם החוכמה. כן? אז תמיד עיני הוויה אלוהיך הבא מראשית, עיני השם זה החוכמה, תמיד משגיח על המלכות. כדי לתת את כל צרכיה. בגין דארץ דה, מה כתיב בה? הארץ העליונה, מה כתוב בה? ממרחק תביא לחמה. שהמלכות עולה רחוק למעלה עד החוכמה כדי לקבל משם לחמה ושפעה. למה ממרחק? כי החוכמה נקרא ממקום רחוק. כמו שכתוב, אמרתי יחכמה והיא רחוקה ממני. אז ממרחק זה אחד המאפיינים של החוכמה. כי כל העניין של החוכמה זה ביטול, זה למעלה מהשגתי, אז זה ממקום רחוק. אז ממרחק תביא לחמה, מהחוכמה תביא לחמה של המלכות. איהי יהבת ולבטר, איהי יהבת מזונה ותרפה לכל עינון חיימן ברעה, ואז היא נותנת מזון לכל אותם חיות שבחוץ, זאת אומרת, חיות הקודש מחוץ לעולם האצילות, דכתיב תקום בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. זאת אומרת שאחרי שהביאה המלכות לחמה ממרחק, השפע שהיא מקבלת מהחוכמה, אז היא יורדת בחצות הלילה לעולם הבריאה ונותנת שפע ומזון לביתה. זאת, מה זה לביתה? זה פנימיות העולמות, בריאה, יצירה ועשייה, ונערותיה זה חיצוניות העולמות של בריאה ויצירה ועשייה. ועדה, כי הוא לקצות הארץ יביט, והמשך הפסוק שבאיוב, אז זה הסברנו עכשיו התחלת הפסוק. כי הוא לקצות הארץ יביט, כי הוא לקצות הארץ יביט, הסברנו, אנחנו מסבירים עכשיו, שמלאכי בריאה, יצירה ועשייה שנקראים קצות הארץ, הארץ זה הארץ העליונה, המלכות של האצילות, והם קצות הארץ, כי הם משתלשלים מהמלכות, הם למטה ממנה ומקבלים השפע דרכה, אז הוא לקצות הארץ יביט, לאותם העולמות של מלאכי בריאה, יצירה ועשייה, ואז המשך הפסוק הוא תחת כל השמיים יראה. מה זה? לכולו בני עלמה, לכל בני העולם התחתונים, למאה אבלון מזונה וסיפוקה. אז תחת כל השמיים יראה זה לכל בני העולם, לתת להם מזונה ופנסתם, לכל מה להצטריך כל אחד וחד, הכתיב פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. דבר אחר, אחרי זה הוא מסביר גם כן
עוד פירוש בפסוק הזה ביוב, כי הוא לקצות הארץ יביט, שהקדוש ברוך הוא מביט בכללות, על כל קצוות הארץ בבת אחת, הסתכלם בעובדו את בנש, נסתכל במעשיו של בני האדם, ולהשגיחה בכל מה דעבדי בני נשא באמה, להשגיח בכל מה שבני האדם עושים בעולם באופן פרטי, תחת כל השמיים, יראה שהוא רואה בפרטות את כל המעשים הנעשים תחת כל השמיים, ומסתכל בחמי לכל אחד ואחד, ומסתכל ורואה כל אחד ואחד בפרטות. עד כאן הקטע פה בזוהר, המאמר בזוהר, שזה מדבר על ההשגחה של הקדוש ברוך הוא על העולם, באופן כללי, באופן פרטי, קודם כל על המלכות, אחר כך נמשך על ידי זה השפע לכל פרטי הבריאה. העניין הזה של ההשגחה העליונה זה העניין שנקרא הארת פנים. שאנחנו מרגישים שהקדוש ברוך הוא קרוב אלינו. מה שנקרא גילוי שכינה, זה נקרא הארת פנים. וזה נקרא השגחה העליונה. ההשגחה שהקדוש ברוך הוא משגיח עלינו. שאדם מרגיש שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליך. כן? זה אמור להיות מאוד נעים. זה אמור להיות מאוד מאוד נעים, שהבן אדם מרגיש את הקרבה הזאת, קרבת אלוקים, שהקדוש ברוך הוא נמצא כל כך קרוב אליי, וכל הזמן משגיח עליי, כמו אבא שמשגיח על הבנים שלו באהבה, להיטיב להם, לשמור אותם מכל רע, ולהביא להם כל משאלות ליבם, ולהיטיב להם בכל דרכם, בכל מה שעובר עליהם. זה נקרא השגחה העליונה, שהקדוש ברוך הוא משגיח עליהם. במיוחד כשהבן אדם לומד תורה, כשהבן אדם לומד תורה, אז הוא מביא את ההשגחה העליונה עליו. כמו, יש תורה בלקוטי מוהר"ן שמסביר, שהתורה הקדושה יש בה, הרי כולם יודעים שיש בה, פשט, רמז, דרוש וסוד. יש מקרא, משנה, גמרא וקבלה. ארבע חלקים שיש בתורה הקדושה, והם כנגד הארבע חלקים שיש בעיניים. בעין, הזוהר הקדוש בתיקון הזוהר, הוא מחלק את העין לשלוש גווני עינה, זה אותיות שבת. הזוהר הקדוש אומר שזה אותיות שבת. שבת זה שין בת, אומר הזוהר הקדוש. שין זה תלת גוונים דעינה, שין זה 300, שזה מסמל שלושת הגוונים של העיניים, שזה אברהם, יצחק ויעקב, ובאמצע יש בת עין. שין בת, בת זה הבת עין, שזה המלכות. שהשכינה הקדושה מתגלה בעולם על ידי האבות הקדושים, על ידי השלוש גווני עינה. אבל יש פה, זאת אומרת, יש פה שלוש, יש פה ארבע בחינות, שהן כנגד הארבע אותיות י' כ' ו' כ', כן? שיש לך, יש לך גם כן עוד ארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה, וזה בפנימיות, יש לך, מה שבפנים זה המלכות של האצילות, זה הבת עין, ומסביבה יש את שלושת העולמות בריאה, יצירה, עשייה, מה שקראנו עכשיו פה בזוהר. וההשגחה, האור של הקדוש ברוך הוא נמצא, ההשגחה, הארת הפנים של הקדוש ברוך הוא נמשך בכל העולמות האלה, בארבע מדרגות. כשאדם לומד תורה, בארבע מדרגות שיש בלימוד התורה, פשט, רמז, דרוש וסוד, מקרא, משנה, גמרא וקבלה, אז הבן אדם, כאילו הוא שם את העיניים של הקדוש ברוך הוא עליו. העיניים של הקדוש ברוך הוא זה כביכול הארבע חלקים של התורה הקדושה. כשאתה לומד את זה, ואתה מקרב את זה אליך, מכניס את זה בשכל, אתה מקרב לעצמך את השגחתו, את השגחתו יתברך. מביא על עצמך את השגחתו של השם יתברך. וזה נקרא עץ חיים היא למחזיקים בה, כי חיים זה חוכמה. החיים נמשכים מהחוכמה, חוכמה תחיה בעליה. והחוכמה זה התורה, זה העיניים, העיניים זה החוכמה. בסדר? זה ההשגחה שנמשך מהקדוש ברוך הוא. מראשית חוכמה. עד מראשית חוכמה עד ליראת השם. ראשית חוכמה, יראת השם. מה זה יראת השם? זה המלכות. בסדר? זה מה שקראנו עכשיו בזוהר. וזה, כל זה מרומז במילה הראשונה של הפרשה, ויראה, ויראה, זה אותיות יראה, זה גמטריה, יראה, א'. א' זה אלופו של עולם, א' זה ראשית המחשבה, זה מה שנקרא חוכמה העליונה.
ויראה זה המלכות. זה ההשגחה של השם מתברר שנמשך עלינו. זה האור, הגילוי הגדול שזכה אברהם אבינו עליו השלום. וזה אנחנו זוכים לזה על ידי התורה, אבל אנחנו נראה בהמשך השיעור שזה יותר תלוי בברית מילה. התורה זה רק מועיל עד כמה שזה על בסיס ברית המילה. כן? כמו שכתוב, אין עם הארץ חסיד ואין בור ירחת. זאת אומרת, בהתליה, זה תלוי בזה. כדי שהבן אדם יהיה לו בחינת תורה, הוא צריך יראת שמיים. צריך יראת שמיים, יראת שמיים זה נקרא ברית מילה. כדי שהבן אדם יהיה לו ברית מילה, זאת אומרת, שמירת הברית, אחרי שיש לו כבר ברית מילה, זה רק על ידי התורה. אז בהתליה. זה תלוי בזה. ואם כן, למנו עץ חיים מילה מחזיקים בה, ועל ידי זה אנחנו ממשיכים את ההשגחה העליונה עלינו, וזה וירא אליו השם, באלוני ממרא, כי כל זה על בסיס ברית המילה. אז אנחנו עכשיו נתחיל לדבר על זה קצת יותר, אז אומר הזוהר, אז אנחנו, קודם כל כדי לתרץ את הקושיות, את השאלות ששאלנו בהתחלת השיעור, יש לנו עוד שאלה, למה אברהם אבינו לא נולד מהול, כמו אדם הראשון ונוח, שניהם נולדו מהולים. ועוד שאלה, זו שאלה ששאל מין את רבי עקיבא, וזה מובא בגמרא. בגמרא, המין שאל את רבי עקיבא, אם הקדוש ברוך הוא מושלם, הוא שלמות הכל, אז למה הוא לא ברא את הבן אדם מהול? כן? אז רבי עקיבא ענה לו, ואני את תוכן דבריו, אני אסביר, את הסבר דבריו, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן לא מתוקן, שאנחנו נבוא ונתקן את זה. וזה חלק מהשכר. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה לא מתוקנת, כדי שאנחנו נבוא ונתקן את זה ונקבל שכר על התיקון שאנחנו מתקנים את העולם. ואם לא, אז לא היה שום מקום לבריאת העולם. כי הכל היה במצב של שלמות אצל הקדוש ברוך הוא, הכל בשלמות. אז כל הבריאה, הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה בצורה כזאת, שגם לפני שנבראה העולם הזה, יש מה שנקרא עולם התוהו, שבתהליך בריאת העולם הזה, יש עולם התוהו, שהשבעה מלאכים, שמלכו בארץ אדום, הכוונה זה המלכויות, כן, של השבעה תחתונות, שבעה ספירות התחתונות, שמלכו ונשברו, וכל זה היה תהליך, כדי שיהיה פה מקום בעולם הזה, שאנחנו נבוא ונתקן. ואז זה נבראה הבריאה, שנבראה במצב של אי שלמות, כדי שאנחנו נבוא ונשלים ונתקן אותה. ועכשיו, אם כן, זה גם כן הסיבה למה אנחנו צריכים לעשות ברית מילה, זה חלק מהתיקון של הבריאה, כדי שאנחנו נבוא ונתקן. אבל באופן יותר מפורט, אדם הראשון היה יכול להביא את כל העולם למצב של תיקון, אם היה מקיים את המצווה הראשונה שנצטווה. ולא היה אוכל מעץ הדעת טוב ורע, והיה מחכה לשבת, לליל שבת, אז הכל היה מגיע לשלימות התיקון, ובירור כל הניצוצות, כל מה שנשבר בעולם התוהו, היה נתקן באותו זמן, על ידי אדם הראשון. אבל אחרי החטא של אדם הראשון, אז מתערב כל הבריאה טוב ורע, ואז אנחנו צריכים להעביר את העורלה שמכסה על הברית. כן? וכל זה זה חלק מהתיקון שאנחנו על ידי התהליך הזה, אנחנו שנבראנו ונולדנו בעולם כזה שלא מושלם, אנחנו מגיעים לשלמות, קונים את השלמות לעצמנו, על ידי שאנחנו מקיימים את המצוות במצבים האלה. מקיימים את המצווה של ברית מילה וכל המצוות שבאות, שנמצאות בתורה, כדי לברר את הטוב מהרע ולהחזיר את הטוב לשורש, לתקן את העולם במלכות שדי. עכשיו, הזוהר הקדוש אומר לנו משהו מאוד מעניין. הזוהר הקדוש אומר לנו, מגלה לנו, שמחשבה, אומר הזוהר הקדוש, מחשבה בלי עובדה אינה מעוררת בעליונים. אם יש לך כל המחשבות הטובות, אם אין לך
מהמחשבות האלה איזה מעשה, אז זה לא מעורר בעולמות העליונים. ובמקום שאין מעשה, בוא נגיד יש מצוות שאין בהן מעשה, מילולה במקום עובדה. הדיבור של אותה מצווה הוא במקום המעשה, כמו שהגמרא אומרת, הקימת שפתיים. מלך העולם שהכל נהיה מדברו. הקימת שפתיים נקראת מעשה. אז בעצם הזוהר שאומר את העניין הזה, זה קצת קשה לנו להבין את זה, כי לכאורה אנחנו יודעים מהזוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי אמר לנו, מלא מלא פעמים בזוהר הקדוש, מלמד אותנו רבי שמעון בר יוחאי, משהו שנשמע קצת להפך, שרבי שמעון בר יוחאי כל הזמן, הוא מדגיש את החשיבות של המחשבה והכוונה, והרעותא דליבה, הרצון של הלב, שזה עולה על הכל. אז מצד אחד רשב"י כל הזמן מדגיש את החשיבות של הכוונה, המחשבה, הרצון שבלב, ומצד שני הזוהר אומר שמחשבה בלי מעשה זה לא מועיל, זה לא מועיל בעולמות העליונים. אז השאלה הזאת שואל, השם משמוע שואל את זה. הוא מביא תשובה שהוא שמע מאבא שלו. שהוא אמר, ככה הוא אמר, ואני מצטט, גוף ההתעוררות למעלה תלויה יותר במחשבה. אך ההמשכה למטה תלויה במעשה. זה הלשון, זה ככה הוא אמר. זאת אומרת, כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי, הוא מדגיש בכל מקום את החשיבות של המחשבה והרצון שבלב, כי עיקר ההתעוררות למעלה, עיקר האור למעלה בעולמות העליונים, זה על ידי התעוררות הלב, על ידי הרצון שבלב, על ידי המחשבה והכוונה. אבל כדי להמשיך את האור הזה פה למטה בעולם הזה, לזה צריכים מעשה, חלק המעשה. וזה פשוט מאוד, אם כן, שעיקר, עיקר העבודה שלנו פה בעולם הזה, זה נכון, אנחנו רוצים לעורר את הכוונה, לעורר את המחשבה, הרצון שבלב, כי ככל מה שמעוררים את החלקים האלה הפנימיים שבנו, אנחנו מרבים את הכוח הפנימי, הכוח של האור, למעלה בעולמות העליונים, ואז יש יותר אור שנוכל להמשיך למטה. אם הבן אדם לא מתחיל בחלק הפנימי, ברצון שבלב, במחשבה וכוונה, אז המעשה יש לו גוף בלא נשמה. קודם כל צריך שיהיה נשמה, לעורר את הנשמה, להוליד את הנשמה. בעולמות העליונים יש אור גדול, ואז משם הוא יוכל להמשיך את זה למטה, רק דרך החלק המעשי של המצווה. או הדיבור שזה עומד במקום המעשה. עכשיו לפי זה, מובן למה אברהם אבינו לא נולד מהול. המדרש אומר על אברהם אבינו, משהו מאוד מעניין, המדרש אומר, אברהם דומה לאוהבו של מלך, שראה את המלך מהלך במבואות האפלים, הציץ אוהבו והתחיל מאיר עליו דרך החלון. כן, מאיר למלך דרך החלון. הציץ המלך וראה אותו, אמר לו, עד שאתה מאיר לי דרך החלון, בוא והאר לפניי. יתהלך לפניי והיה תמים, כן? בוא והאר לפניי, וכן עשה. אז אם כן, כל העבודה של אברהם אבינו פה, זה להמשיך את אור השם יתברך פה בעולם התחתון. זאת אומרת, הוא רואה שהמלך מתהלך במבואות האפלים, והוא מאיר עליה פה משם, אבל עיקר העבודה של אברהם אבינו זה להאיר לפניו יתברך. זאת אומרת, להמשיך את האור של השם יתברך בכל העולם. כן? שיתפשט האור של השם יתברך בכל העולם, שכולם יכירו וידעו במלכותו יתברך, ירגישו את מלכותו יתברך. וכמו שאומר הרמב"ן, שזה היה אצל האבות הקדושים, היה השכינה שורה עליהם כמו במשכן. האוהל של אברהם, יצחק ויעקב, זה היה כמו משכן. ואם כן, עכשיו, לכן מובן לפי זה, למה הייתה נצרכת לו מצווה בעשייה, בפועל?
כדי להמשיך את האלוקות למטה, כמו שאמרנו שכל העיקר העבודה במעשה, זה להמשיך את האור פה למטה בעולם הגשמי, בעולם העשייה. ממשיכים את האור על ידי חלק המעשי. ובמיוחד, מיוחד הוא מצוות ברית מילה יותר מכל המצוות, בעניין הזה שהוא בגוף. זה שינוי בגוף ממש. זה עשייה, נכון? זה מעשה, ויש הרבה מצוות של מעשה, אבל פה זה ממש עשייה של עשייה. זה בגוף של הבן אדם עושים את המצווה הזאת. כן? משנים את הגוף של הבן אדם, שאין לנו דוגמתה בכל המצוות שבתורה. אז אם כן, בכוח המצווה הזאת של ברית מילה, למשוך האלוקות למטה למטה, למטה ביותר, להאיר מתוך החושך ממש. אז אם כן, זה מובן עכשיו למה אברהם אבינו לא נולד מהול, כי עיקר העבודה של אברהם אבינו, האדם הראשון נולד בעולם שהיה מתוקן, מעולם שכמעט היה מתוקן, בעולם שלא היה צריך להעביר את העורלה. לכן, אחרי שהחטא שלו, כתוב בחז"ל, שנתמשכה העורלה שלו לחצות את הברית, כן? אבל כשהוא נולד, לא היה עורלה. לא היה עולה, כי הוא היה בעולם שלא לא היה מעורב טוב ורע. ונוח הוא נולד בעולם שכל כך היה חושך, בעולם ההוא שזה כבר חידוש שהוא בעצמו היה צדיק. כן? אברהם אבינו כבר הגיע למצב שהוא צריך לתקן את העולם. להאיר לפני המלך, שהמלך יוכל ללכת ולשרות את שכינתו בכל העולם. וכדי לעשות את זה הוא צריך ברית מילה, זה, בשביל התיקון הזה צריך בחלק המעשי בגוף. אז לכן לא נולד אברהם אבינו בברית מילה, והיה צריך בעצמו לעשות את זה, כי זה התיקון, זה המצווה של אברהם אבינו, זה התיקון של אברהם אבינו. עכשיו לפי זה מובן, עכשיו אנחנו יכולים להתחיל לתרץ את הקושיות שהתחלנו. לפי זה מובן למה דווקא כאן בברית מילה יש כזה גילוי אלוקות, מה שאין כן במצוות העקדה. למה? כי דווקא בברית מילה, שזה בגוף, שינוי במעשה ובגוף ממש, אז ממשיכים את האור ביותר לעולם העשייה, ולכן רואים מיד, ויראה אליו השם, רואים מיד את האור הגדול שמתגלה פה בעולם הגשמי, בכוח המצווה הזאת. ולכן גם כן, אנחנו יכולים להתבונן ולהבין שלכן עכשיו דווקא נשלח המלאך להפוך את סדום. למה? כי עכשיו על ידי ברית המילה שנמשכה פה הערה כזאת גדולה פה למטה בעולם הגשמי, על ידי השינוי במעשה, השינוי בגוף אברהם אבינו, אז עכשיו נתעוררה כזה אור גדול, כזה התגלות השכינה נתעוררה על ידי מצוות הברית מילה פה בעולם הגשמי הזה, שדווקא עכשיו יש את האפשרות להעביר את העורלה, את הקליפה שכנגד, את הקליפה של סדום. אז דווקא עכשיו אחרי ברית מילה שאברהם אבינו בעולם הפרטי שלו, בגוף שלו הוא מעביר את העורלה, עכשיו נשלח המלאך שהופך את סדום. בעניין הזה של ברית מילה אנחנו רואים משהו מאוד מעניין. גמרא במנחות דף מ"ג עמוד ב' אצל דוד המלך. תנו רבנן, חביבין ישראל שסיבבן הקדוש ברוך הוא במצוות תפילין בראשיהם, או תפילין בזרועותיהם, וציצית בבגדיהן, או מזוזה לפתחיהן, ועליהם אמר דוד, שבע ביום מלאתיך משפטי צדקיך. יפה. ובשעה שנכנס דוד לבית המרחץ וראה עצמו עומד ערום, אמר, אוי לי שעמוד ערום בלא מצווה, וכיוון שנזכר במילה שבבשרו, התיישבה דעתו. לאחר שיצא, אמר עליה שירה, אמר שירה ברית מילה על המצווה הזאת שנאמר, למנצח על השמינית מזמור לדוד, אומר הגמרא, על מילה שניתנה בשמינית. מה זה למנצח על השמינית? על המילה שניתנה בשמינית. אז יש כאן משהו מיוחד בברית מילה שרואים ברור בגמרא הזאת, ברור אצל דוד המלך, יש כאן משהו מיוחד בברית מילה שאין באף מצווה בתורה. שזה חלק מהזהות שלנו, זה עשה שינוי
בגוף שלנו. זאת אומרת, שכל השינויים שאנחנו עושים בעולם הגשמי, בכל העולמות, כל ההערה, האור שאנחנו ממשיכים, כל החושך שאנחנו מעבירים, ועל ידי זה מתגלה האור בכל העולמות הרוחניים והעולם הגשמי הזה, זה הכל תלוי בברית מילה, והברית מילה זה כמו התיקון מנה, כן? כמו המקה בפטיש. זה כאילו להפוך את הגוף שלנו, להפוך את העצמות שלנו, לכלי שיכול עכשיו להמשיך את האור. אז זה שינוי בגוף, בזהות שלנו. ולכן יש משנה, המשנה במסכת נדרים, פרק ג', משנה י' א', מי שעושה נדר, קונם שאיני נהנה לבני נוח, מותר בישראל ואסור באומות העולם. אם הוא עושה נדר שאינו נהנה לזרע אברהם, אסור בישראל ומותר באומות העולם, פשוט מאוד. אם הוא עושה נדר שאיני נהנה לערלים, אז אם הוא אומר איני נהנה לאומות העולם, אז אסור באומות העולם ומותר בישראל. איני נהנה לישראל, אז אסור בישראל, מותר באומות העולם. אבל איני נהנה לערלים, מותר בערלי ישראל ואסור במולי אומות. אם עושה נדר שאיני נהנה למולים, למי שנימול, אסור בערלי ישראל, מותר במולי אומות, במולי אקום. שאין העורלה קרויה אלא לשם אקום. שנאמר כי כל הגויים ערלים וכל בית ישראל ערל ללב. ואומר והיה פלישתי הערל הזה. ואומר פן תשמחנה בנות פלישתים פן תעלוזנה בנות הערלים. ואז המשנה אומרת רבי אליעזר בן עזריה אומר מאוסה עורלה שנתגנו בה הרשעים שנאמר כי כל הגויים ערלים. רבי ישמעאל אומר גדולה מילה שנחרטו עליה 13 בריתות. רבי יוסי אומר גדולה מילה שדוחה את השבת החמורה. רבי יהושע בן קורחה אומר גדולה מילה שלא נתלה לו למשה הצדיק עליה מלא שעה. רבי נחמיה אומר גדולה מילה שדוחה את הנגעים. רבי אומר גדולה מילה שכל המצוות שעשה אברהם אבינו לא נקרא שלם עד שמל. שנאמר התהלך לפניי והיה תמים. ואומר מה שאמרנו במדרש מקודם שהמלך אומר לו בבקשה תאיר לפניי. מתי, איך אברהם אבינו מקיים את זה, איך ההתחלת הקיום הזה, להאיר את אורו יתברך בכל העולם, על ידי ברית מילה. כמו שראינו כאן במין, רבי אומר גדולה מילה, שכל המצוות שעשה אברהם אבינו, לא נקרא שלם עד שמעל, ועל מה הפסוק שהוא מביא על זה, התהלך לפניי והיה תמים. דבר אחר, גדולה מילה, שאלמלא היא, לא ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו. שנאמר, כה אמר השם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אז כל התיקון של העולם, שזה, כמו שאומרים, כמו שאומר הבעל התניא, כמו שאומרים המקובלים, שזה להאיר, לעשות דירה לקדוש ברוך הוא בתחתונים, לעשות דירה למלך. כן? כל זה תלוי במה? בברית מילה. בברית מילה אנחנו עושים שינוי בגוף. זה עשייה של עשייה. זאת אומרת, אנחנו עושים, ממשיכים את האור עד לעולם הכי תחתון, עד לעולם הזה הגשמי. את האור של השם ידבר, שגם בעולם הזה, העולם של חושך, כולם יכירו וידעו במלכותו ידברך, יקבלו עליהם את מלכותו ידברך. זה הזהות של היהודי, בגוף של הבן אדם. ולכן, כתוב במשנה, באבות, כתוב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ. לעולם ירשו ארץ, מה זה ארץ פה? עולם הבא. אבל בעצם ארץ אנחנו יודעים שזה תמיד שם של המלכות, כן? שם של ארץ ישראל, ארץ. יש ארץ פה בעולם הגשמי, שזה גם כן מקום השכינה, ויש הארץ העליונה, שזה השכינה העליונה, השכינה, מה שנקרא ירושלים של מעלה. וזה נקרא עולם הבא, ועולם הבא זה תלוי עד כמה שהבן אדם משרה שכינתו יתברך פה בעולם הגשמי, על עצמו, בחיים שלו, בכל העולם כולו. עד כמה שהבן אדם
עושה לו לשם יתברך דירה בתחתונים, כן? התהליך לפניי והיה תמים שקיים אברהם אבינו, עד כמה שהבן אדם יקיים את זה, אז הוא באותו מעשה שהוא ממשיך את אורו יתברך פה למטה בעולם הגשמי, הוא מייצר לעצמו עולם הבא. וכל ישראל יש להם חלק בזה, כמו שכתוב בפסוק, ואמר כולם צדיקים, אומר הזוהר הקדוש, מה זה שכל ישראל יש להם חלק כל העולם הבא, והפסוק אומר, מהפסוק, ואמר כולם צדיקים, אומר הזוהר הקדוש, מה זה צדיק, צדיק יסוד עולם, מידת צדיק זה מידת היסוד, שזה הברית מילה, אין הבן אדם נקרא צדיק, אלא אם כן יש לו ברית מילה. אז אומר הזוהר הקדוש, בזה שכל בני ישראל נקראו מולים, אפילו ערלי ישראל, כמו שראינו במשנה, נקראו מולים, בזה אנחנו נקראים ועמך כולם צדיקים, ובזה לעולם ירשו ארץ, יש לנו חלק לעולם הבא. כן? ומתי זה? למה עם ישראל נקראו מולים? ממעשה שעשה אברהם אבינו, מאותו מעשה שקיבל אברהם אבינו, קיבל מצוות ברית מילה מהקדוש ברוך הוא, וקיים את זה בבשרו, על ידי זה, זרע אברהם נקרא מולים. אנחנו, ביצחק יקרא לך זרע, אנחנו נקראים נימולים. וזה האור של השם יתברך ששוכן בעם ישראל, זה תלוי בזה. ואנחנו מגדילים את האור הזה על ידי לימוד התורה הקדשה. זה ההשגחה של השם שאנחנו תמיד מאירים על עצמנו, והירה אליו השם, בכוח עכשיו, בכוח, היה לנו כבר ברית מילה, כן? אברהם אבינו כבר עשה ברית מילה, האור הזה שממשיכים עכשיו, זה בכוח הברית מילה, או בכוח לימוד התורה הקדושה, שזה תלוי בזה. התנאי המוקדם שבא לפני הלימוד התורה הזה, הברית מילה. ולכן בזה תלוי עניין, מה שאומרים חז"ל, שאף על פי שחטא ישראל הוא. אף על פי שחטא, פושעי ישראל נקראו פושעי ישראל. עליו שהוא פושע, הוא נקרא פושעי ישראל. אז אף על פי שחטא נקרא ישראל. אז זה מה שאנחנו אומרים, שערלי ישראל נקראו מולים. אפילו שהוא פושעי ישראל, הוא ערל, אבל הוא נקרא עדיין שהוא נימולים, מהנימולים. ואומר השפת אמת, השפת אמת מביא מדרש בהתחלת הפרשה, במדרש רבה, הוא מביא פסוק מאיוב, כתוב הפסוק באיוב, פרק י"ט, פסוק חבב, ואחר אורי נקפו זאת, ומבשרי אחזה אלוה. זאת אומרת, שאחרי האור שלי, שהם חתכו באור שלי, מתוך זה אני עכשיו יכול לראות אלוקותו. זה הפסוק. כן, זה לגבי היסורים שעבר. אבל אז המדרש מסביר את זה על אברהם אבינו, על הברית מילה. אמר אברהם, אחר שמלתי עצמי, הרבה גרים באים להידבק בזאת הברית. ומבשרי אחזה אלוה, המשך הפסוק, אילולי שעשיתי כן, מאיכן היה הקדוש ברוך הוא נגלה עליי? והירה אליו השם, זאת אומרת, כל הוירה אליו השם, תלוי בזה שהעביר את האור, שחתך באור, חתך, העביר את העולם מהאור שלו. יש חידוש, אני רק אגיד את זה בקיצור, בחומת ענק של החידה, שהוא מביא מהאריזל, הוא מביא שבכל גוף ונפש, אין לך גוף או נפש או רוח או נשמה שלא נבראו על ידי חבית אותיות. הוא אומר שעל ידי החטאים של הבן אדם הוא עושה מחיצה בינו לבין האור שבתוכו. האור של הנשמה שלו לא יכולה להאיר. כן? אז הוא ממשיך ואומר שעל ידי היסורים שהבן אדם הוא יכול להעביר את החושך של העבירות שלו, ועל ידי זה מבשרי אחזה אלוה. אבל אנחנו, זה ממש מה שאנחנו אומרים כאן גם כן, לכן אני לא הבאתי את זה במילואו, אבל אני רק מחבר את זה, מקשר את זה בקיצור,
שנדע שעל ידי ברית המילה שעשה אברהם אבינו, שכל יהודי נימול, העם הנימולים, עם המולים, על ידי זה מבשרי יחזה אלוה. זה המדרש. אז זה אומר השפת אמת, בהתחלת הפרשה, בכל דבר יש נקודה חיות מהשם יתברך, בכל דבר בעולם. זה, הוא קורא לזה זאת. השפת אמת קורא לזה זאת. מה זה זאת? זה נקרא, השכינה נקראת זאת. למה היא נקראת זאת? כי בכל מקום אתה יכול להצביע ולהגיד זאת. זה השם יתברך. זה החיות של השם יתברך שנמצא בכל ומחיה את הכל. וזה השכינה הקדושה. זה הזאת של השכינה הקדושה. שמחיה את הכל. והחושך מסתיר את זה, האור מסתיר את זה, הגשמיות של העולם מסתיר את החיות, את הזאת. ועל ידי הברית מילה מתגלה הנקודה הזאת, ולכן ואירה אליו. מיד אחרי ברית מילה ואירה אליו. אז גם השפת אמת מדבר באופן הזה, כמו שדיברנו פה עד עכשיו. עכשיו יש עוד נקודה, ובזה אנחנו, זה החלק הסיום של השיעור, וזה העניין של המסירות נפש שיש, המסירות נפש שיש בעקדת יצחק. המסירות נפש שיש בעקדת יצחק. קודם כל, מה השבר שהיה בממרה, שהוא השיא לאברהם אבינו לעשות ברית מילה? אומר השפת אמת, הוא אומר משהו מאוד מעניין. הוא אומר שהחברים, ענר ואשכול וממרה, הם ידעו שברגע שאברהם אבינו עושה ברית מילה, הוא עכשיו מיוחד ולדורי דורות, לנצח נצחים זהו, הוא סוג אחר של בריאה. הוא עכשיו נהפך להיות כמו מלאך, כן? ויש לו יותר ממלאך. אנחנו הרי יודעים, המעלה של עם ישראל. הם ידעו את זה. והם לא רצו, הם לא רצו שהחבר שלהם עכשיו יתרומם מרכזי חשיבות מעליהם, אבל ממרה הוא ביטל את עצמו. על אף שהוא ידע שעכשיו אברהם אבינו יתרומם בכזה חשיבות, הוא ביטל את עצמו והסיעו את העצה לעשות ברית מילה בכל זאת. ולכן נשתבח כל כך, והוא נכלל במצווה הזאת, שזה נקרא שפו, ועירה אליו, כל הגילוי של ברית מילה, באלוני ממרה. ועירה אליו, כל הגילוי שכינה זה היה באלוני ממרה. אומר השפת אמת, מכאן אנחנו רואים שכל יהודי, כל הכוח של הביטול הכלל. אפילו שאתה יודע ללמד לכל איש ישראל שאין אדם יכול לעשות דבר רק על ידי שמתבטא לכלל ישראל. וצריך לגמור בדעתו שאם יהיה כבוד שמיים יותר בחבריו, הוא מבטל עצמו וכל אשר לו. ועל ידי זה יוכל למצוא מקום תמיד, על ידי שאתה מבטל את עצמך לחבר, הוא אומר, כמו שהיה, הוא עשה את אמת, זה יסוד שאומר בהרבה מקומות, גם בקבלת התורה, אומר שמה, שהוא אומר שאי אפשר להיות, אי אפשר להגיד שכל עם ישראל היו באותו מדרגה. אבל מכיוון שכל אחד ביטל את עצמו לכלל, והיו כאיש אחד בלב אחד, אז לכן נקרא שכולם זכו לאותם ההשגות במעמד הר סיני. אז זה עניין של ביטול ומסירות נפש, רואים את זה בעקדת יצחק. מה בעקדת יצחק? בעקדת יצחק, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא יפתח לאברהם אבינו כי ביצחק שיקרא לך זרע. כן? אבל הקדוש ברוך הוא אומר השפת אמת, שהקדוש ברוך הוא בעקדת יצחק, הוא לא ציווה עליו, אלא הוא ביקש ממנו. הקדוש ברוך הוא ביקש ממנו שימחול לו אותה מתנה, שהוא נתן לו, שיהיה לו זרע, והזרע שלו יצחק אבינו, כזה צדיק, הוא ביקש ממנו, מאברהם אבינו, שיוותר על המתנה הזאת, ושיעלהו לעולה. וזה השבח הגדול שיש בניסיון הזה, שעל אף שהקדוש ברוך הוא בירך אותו בכאלה ברכות, נתן לו זרע בגיל כזה מבוגר, נתן לו יצחק אבינו, הוא מבקש ממנו, לא מצווה עליו, מבקש ממנו מרוב אהבה של אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, הוא מקבל את זה, מקבל את זה. ועוד נקודה שרואים את המסירות נפש, את הביטול שלו לרצון של השם יתברך מתוך אהבה, לא מתוך, יש אנשים שחושבים מסירות נפש, זה על אף שקשה לי, אני עושה את זה,
על אף שאני לא רוצה, אני עושה את זה. מסירות נפש זה לא זה בכלל. מסירות נפש זה הבן אדם, הוא נכלל במקום יותר גבוה. במקום המצומצם הקטן שלי, אז אני רוצה את זה, אבל אני עכשיו מבטל את עצמי למשהו יותר גדול, כי אני מכיר את הגדולה שיש במקום, בעניין היותר גדול, בקדוש ברוך הוא, או בצדיק, ביטול הצדיק, מסירות נפש למצוות. זה שאני כל כך מעריך באהבה את המצוות, מעריך באהבה את הצדיק, מעריך באהבה את הקדוש ברוך הוא, שאני מוסר נפש, הכוונה שכאילו משחרר, אני משחרר את הקטנות שלי עבור הגדלות שיש, ונכלל על ידי זה בגדלות שיש. אז איפה רואים את זה עוד בעקידת יצחק, שאומר לו, הקדוש ברוך הוא את בנך יחידך. מה זה יחידך? אז אומר השפת אמת, שבוודאי היה יכול אברהם אבינו להאמין, שאם הקדוש ברוך הוא מצווה עליו לעלות אותו, מבקש ממנו לעלות את בנו יחיד, בנו, אז הקדוש ברוך הוא ודאי יש לו תוכנית להביא לו עוד בן. יכל, אברהם אבינו יכל להאמין בזה ככה. אבל כשהקדוש ברוך הוא אמר לו יחידך, אמר לו הקדוש ברוך הוא בזה שתדע שזה הבן היחיד שיש לך, והבן היחיד שיהיה לך. אתה לא מקבל בן אחר, אתה לא תקבל עוד בן, אני לא נותן לך עוד בן אחרי זה, זה הבן היחיד שיש לך. וכל מה שאמרתי לך, שיהיה לך זרע, זה בבן הזה, הוא בנך יחידך. בכל זאת אני מבקש ממך לעלות אותו לעולה, ועל אף שהקדוש ברוך הוא ככה אמר לו וככה ביקש ממנו, אברהם אבינו מרוב אהבתו את השם יתברך קיבל עליו ומסר. אז מה כאן, מה אנחנו רואים כאן? זה המאכלת שמאכילה את עם ישראל לדורי דורות, את השכר של עקידת יצחק. כי אברהם אבינו הוא ידע שכל המעשים שלו וכל העבודות שהוא עשה היו עבור עם ישראל, שהוא אבא שלהם, ומעשה אבות סימן הבנים. כן? ופה הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו לקחת את הבן שלו יחידו, לעלות אותו. בזה אברהם אבינו כאילו לוקח את כל עם ישראל, כל אחד ואחד מאיתנו, ומעלה אותו במסירות נפש לקדוש ברוך הוא, להיות נכלל מרצונו של השם יתברך. זה מה שמאכיל, זה השכר שאנחנו אוכלים לנצח נצחים, כי זה במציאות שלנו. זה לא משהו כאילו שכר, זה משהו שנבדל ואנחנו אוכלים מזה וזהו. לא, זה מאכלת שתמיד מאכילה לנצח נצחים, כי זה חלק מהזהות שלנו, חלק מהמהות שלנו. ולמה הגילוי הגדול של וירא אליו השם היה אז בברית מילה ולא כאן, אם כאן כי יש כזה מסירות נפש? כי כל המסירות נפש, שזה עבודה שבלב, כן, להיות נכלל באחדותו יתברך, לבטל את עצמו, את הרצון הקטן שלו, בשביל לשחרר את הקטנות שלו, בשביל הגדלות של השם יתברך, כל זה, זה רחמנא ליבא בעי, שזה עבודה גדולה, אבל האור הזה, הקדוש ברוך הוא רוצה שנמשיך את זה פה בעולם, בעולם הגשמי. זה התכלית, וזה היה, איפה זה היה בברית מילה? בגוף עצמו אנחנו עושים את השינוי הזה, אנחנו משחררים את הקדנות, את העורלה, בשביל הגדלות, בשביל השלימות, בשביל להיות עכשיו בברית עם בורא עולם. ואז זה הפירוש הראשון, למה כל הגילוי הגדול היה בברית מילה, והפירוש השני הוא, שנכון, שיש כזה מעלה של מסירות נפש פה, שאנחנו רואים בעקידת יצחק, אבל כל המעלה הזאת של מסירות נפש לא שווה, רק, זה רק שווה אחרי שאנחנו כבר כלים להביא את אורו יתברך בעולם. רק אחרי שיש תיקון, התיקון של הכלי בברית מילה, רק אחרי זה, אז עכשיו בברית מילה, יש את המעלה הגדולה והנפלאה הזאת, אבל בלי זה אין שלימות בכל המעשים שאנחנו עושים. אז כל השלימות זכינו לזה בברית מילה, ולכן הגילוי של האור שכולל את כל האור, הגילוי של שכינה שכולל את הגילוי שכינה שיהיה לדורי דורות בכל המצוות, היה מתי? בעברת העולה בברית מילה. שאנחנו נזכה להמשיך בדרכו של אברהם אבינו, יצחק אבינו ויעקב אבינו,
להיות שומרי מן, אומר הזוהר הקדוש, אין צדיק אלא מן דנתר ברית, אין צדיק אלא מי ששומר את הברית, ועל ידי זה נמשיך את האור של השם מדבר פה בעולם הגשמי הזה, להיות צדיקים ותלמידי חכמים בברית מילה או בלימוד התורה, ועל ידי זה נזכה שיתגלה הגילוי הגדול הזה בכל העולמות, בעולם התחתון, בעולם הגשמי הזה, במשיח צדקנו, בגאולה שלמה, במשיח צדקנו, והיה אדוני למלך כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. יהיה, רק שנייה. בטוח.